תערוכת המכוניות של בייג'ינג 2024. אחרי שב-2020 תערוכה שהייתה אמורה להיות פה לא הייתה בגלל הקורונה, אפשר להבין, גם ב-21-22 תערוכה סינית חזרה בשנה שעברה, אבל לשנגחאי. השנה היא כאן בבייג'ינג, שנה כאן, שנה בבייג'ינג, זה מה שהולך להיות. השנה כמובן כל היצרנים הסיניים בחיזוק אירופאי, עם הרבה דגמים חשובים מעניינים לשנים הקרובות וגם לשנה הקרובה, כולל כמה דברים שמעניינים שיגיעו לשוק הישראלי אם נצליח לתפוס אותם, כיוון שיש לנו לא יותר מאשר שעה וחצי להסתובב בכל האולמות כאן, וזו משימה לא פשוטה. רק נציין שאנחנו כאן הגענו עם ג'קו ואומודה, ואנחנו נדבר על המכוניות האלה כשנבקר במפעל שלהם ממש בעוד יום-יומיים, ונוכל לספר לכם מה מביאים שם, כולל נסיעה בדגם חדש שלא דובר עליו שיגיע לישראל, אבל עכשיו הם מודיעים שהוא כן יגיע לישראל, ויהיה מאוד מעניין גם לחוות את המכוניות, גם לראות את המכוניות, גם לפגוש את האנשים. אבל ג'קו ואומודה, ניתן להם כבוד, זה יהיה פרק נפרד. כאן אנחנו עם כל המכוניות האחרות, התצוגות, השיגונות הסינים, גם של האנשים, גם של המכוניות, יש כל כך הרבה דברים כאלה. אז סיור קצר, עד כמה שרק אפשר, בתערוכת המכוניות של בייג'ינג. אם מישהו ציפה למשהו ולא קיבל את זה, סורי, בואו נתחיל. פגישה ראשונה עם השבולט אקווינוקס החדשה, שנראית כל כך שונה מהאקווינוקס הקודמת, ולמעלה מהעת גם הרבה יותר יפה. אז הנה השבולט אקווינוקס ברמת גימור הרס, כמו ששבולט יודעת לעשות. ולמי שעדיין לא הפנים את המסר, מדובר במכונית חשמלית של שבולט, זאת האקווינוקס שעוברת הסבה לחשמל. נראית מאוד מרשימה בעיצוב שלה. נראה לי שהישראלים יאהבו את הדבר הזה. שבולט אקווינוקס, אבל לא רק אקווינוקס חשמלית, יש גם את האקווינוקס החדשה שהיא עם מנועי בנזין, וזאת גרסת הרס של האקווינוקס פלוס. כאן בסין הכל צריך להיות או פלוס או אקסטנד או לארג' או ביג, ככה היפנים אוהבים את הדגמים של המכוניות, הסינים אוהבים את הדגמים של המכוניות שלהם. אז הנה עבור הסינים האקווינוקס החדשה בגרסת פלוס. הצצה אל החלק הפנימי של המכונית. כן, אז יש מי שבוחן אותה מקרוב. לעינו היא נראית מאוד חמודה. מסכים מחוברים, מתג התנעה שם באמצע. שבולט אקווינוקס החדשה כאן בסין. וכאן באווירה קצת פחות רועשת, עוד מבט אחד אל עבר האקווינוקס. שיחקו פה עם העיצוב בחלק האחורי, כל הפגוש האחורי, הפנסים האחוריים. גרסת אקטיב, וזה כבר דגם PHEV, הפלאגין הייבריד. במחיר נכון בישראל, דגם כזה יכול להיות להיט גדול. זה היה ברור שנגיע גם לניאו, שמושכת פה הרבה מאוד עניין. ניאו שהגיעה לאחרונה לישראל עם 3 דגמים, לא תיעצר במקומות האלה. כבר אנחנו רואים פה את ה-ES8 הגדולה והיפה, ET5 גרסת הסטיישן. אין, אפשר לראות שם את נומי
החמודה שנמצאת שם למעלה על הדשבורד ממצמצת ונהנית. קרני המצלמות העיליות. סליחה שאני לא יכול לתרגם לכם את מה שנאמר שם על ידי אנשי ניאו, אבל יש פה הרבה מאוד אנשים שמקשיבים לעניין הזה. הייתי 7, אבל זה יותר מעניין, ה-EC6 בצבע סגול מהמם, עוד קרוס אובר יפהפה שמעלה כל מיני מחשבות וכל מיני אספירציות או דברים שדומים מאוד לדגמים אחרים. תראו מה קורה כאן בפנים. באיכות מדהימה, איכות מדהימה של החומרים כאן. חבל שהמצלמה לא יכולה להעביר את הריח ואת התחושה. אז הנה, אמרנו שזה מזכיר כמה דברים. תגידו אתם בעצמכם מה זה מזכיר לכם. אם חשבתם ששמעתם על כל היצרנים וכל הדגמים שיש בסין וכל הפירמות השונות, אז הנה עוד מותג אחד סיני שנקרא הימה. מה שצריך לידו זה בטח מותג סיני אחר שנקרא הבא, אז הם יהיו הימה והבא, אבל עד שהבא יגיע אנחנו בינתיים עם הימה, דגם ה-M5 של הימה. אל תרגישו אי נוחות אם לא שמעתם על הדגמים האלה ועל היצרנים האלה. זאת ה-S7 לוקסט של הימה, שעושה לי הרגשה שהיא לא תגיע אלינו. אבל יש גם קרוס אוברים של הימה M7, וזה אולי קצת יותר מעניין, למרות שאני לא חושב שגם זה יגיע אלינו. ונלך אל ספינת הדגל. אם אתם רוצים הצצה ל-S7 של הימה, אז הנה ככה זה נראה. בתוך תא הנהג, אבל ספינת הדגל של הימה זאת ה-M9. וגם היא ככל הנראה לא תגיע אלינו, אבל לעולם אי אפשר להגיד לעולם. יש מסך קטן מאחורה, למרות שזה לא מסך, זה מקרן, כמו שאפשר לראות. זה מקרן שנמצא פה מאחורה, המקרן למעלה, ואז הוא מקרין את הסרטים לכאן. כל אחד יושב כאן על הקורסה שלו, ותסתכלו מה יש שם על הידית, כמה מצבים, כמו מחלקה ראשונה במטוס. וכאן 3 מסכים, וגם מקדימה עוד עוזרת קולית או משהו כזה. כמובן שבלפנים שם אפשר לראות בור ענק של התצוגה העילית, ועל הקורה השמאלית אפשר לראות שם מצלמה, הנה היא, שמצלמת את פני הנהג. כל הטכנולוגיה הזאת שכבר פגשנו בהרבה מאוד מותגים אחרים, אז קיימת גם בהימה. הימלה. לא שכחנו שפולסטאר היא בעצם ג'ילי, והנה היא הפולסטאר 3. פעם ראשונה שאני פוגש את המכונית הזאת, שנראית סופר הייטקית מבפנים. חגורות בצבע צהוב, את זה אהבתי. סופר הייטק, מושבים מאובררים.
הכניסה אל הפולסטאר 3. ומי שלא יסתפק בפולסטאר 3 יכול לקבל כאן את הפולסטאר 4. כמובן בגרסה הסינית, אבל במקרה הזה, מאחר ומדובר בג'ילי, אני חושב שלא יהיו יותר מדי שינויים כאשר הדבר הזה יגיע ארצה. סוללה של 86 קילוואט עד 200 קילוואט. הספק של מנועים. הספק מנועים 200 קילוואט, סוללה של 86 קילוואט, 0 ל-107.1. כמה נתונים שאפשר ללמוד על המכונית הזאת, שמצוידת בטכנולוגיה של פולסטאר נביגיישן פיילוט. אז הנה הפולסטאר 4. הצבע הזה, אני לא בטוח שהוא זה שיקחב. אבל האוטו הזה יפהפה, פשוט יפהפה. וכאן הסוללה היא כבר 100 קילוואט שעה, וההספק מנועים 400 קילוואט. אם אתם רוצים לחלק את זה ולהבין את זה בכוחות סוס, כמה זה בכוחות סוס, חלקו 400,000 ב-736 ותקבלו את הנתון בכוחות סוס. פולסטאר 4. לא יודע מה איתכם, אבל אני אהבתי. יצרנית הסוללות הגדולה ביותר, CATL, שחייבת להיות נוכחת בתערוכה בסין עם הטכנולוגיות החדשות שלהם. קווילין בטרי, זאת הטכנולוגיה החדשה, זאת הסוללה החדשה, הקווילין בטרי. ומכאן נלך למותג שלחלקכם אולי שם מוכר, דיון, כי יש כל מיני קולות וכל מיני שמועות שדיון תגיע לישראל. ואם הכנפיים של דיון מזכירות לכם משהו מלפנים, אז אתם לא טועים, זאת ה-Y7 של דיון. כן, עוד מכונית חשמלית. במקרה הזה גרסת הסדן של דיון. לידה ה-H9 שהיא ספינת הדגל. אבל נסתכל על ה-Y7. בהשראת כל מיני דברים שבעצמם הגיעו בהשראת כל מיני דברים. אבל זאת ספינת הדגל שלהם. תראו את הגודל העצום הזה. מסך אדיר. מסך אורכי ענק. לדעתי מדובר פה ב-20 אינץ' אם לא יותר למסך הזה, פלוס לוח מכוונים ומוחשב. גם כן אפשר לראות את המצלמות שעובדות שם ומצלמות את האנשים שמסתובבים כאן סביב. מגניב לגמרי. אז יש כאן כל מיני תאורות אווירה, משחקים עם צלילות, הצלילות של הגג הפנורמי. מה שיותר חשוב ויפה זה מה קורה מאחור, כאשר כל נוסע מקבל מושב משלו. את זה כבר ראינו, עם הפעלות שונות ומשונות והטיה של המושב. הנה משחקים לנו כאן עם התאורות, מפעילים לנו את התאורות אווירה השונות. גם אורחים שבאו לשבת במפלצת הזו של דיון. H9 שנראית כך מאחור. עוד מעט יהיו כאן עוד מסיבות עיתונאיים ועוד השקות ועוד הצהרות של יצרנים על דגמים כאלה ואחרים. ואם כבר מישהו מחפש דיון רצינית, אז מה תגידו על זה? זאתי ה-Y7
בגרסת הקלמנטינה. הם פשוט מתים על זה, הסינים, על הצבעים האלה. ואנחנו ממשיכים הלאה. יש גם, אם יש H9, אז צריכה להיות גם H8. והנה ה-H8. שמן הסתם דומה מאוד ל-H9, אבל קטנה יותר במידות שלה. ומקבלים כאן את אותה חוויה מלפנים עם המסך הענק. תצוגה עילית כמובן. Y6. אחרי ה7 יש גם כאן גרסה קטנה יותר שנקראת Y6. גרסת הסדן. סדן ספורט הזאת של דיון. אותה שפה בכל המכוניות, לא משנה אם מדובר בסדן, לא משנה אם מדובר ב-SUV. אותה שפה, וכאן כמובן אפשר להפעיל אותה עם כרטיס חיצוני, עם מצלמה שפועלת. הרבה דברים נחמדים ומעניינים, אבל עדיין לא משהו חדש שנראה כאן מדיון. אולי זה בסדר. אולי זה בסדר ממקום מסוים. כי לא הכל חייב להיות סופר טכנולוגי מטורף. ואם מדברים על מכוניות נוסעים, אז מקסוס, שנמצאת גם בישראל, מציגה כאן את ה-RV Life. מה אתם אומרים? תיקחו לטיול את הרכב הזה, תצאו איתו תלכו את הסוללה. יש תופעה מדהימה בסין, שבה משפיענים מקבלים ביטוי נדיר, פשוט נדיר, אולי יותר מכל מדינה אחרת בעולם. 30% מהתקשורת כאן בסין בידיים של משפיענים. והנה דוגמה מצוינת על הדבר הזה. עוד ועוד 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 ועוד. זה לא קשור למשפיענים. אבל גם כאן הדוגמניות, ומי שתהה מדוע הן צובעות את הפנים שלהם בלבן, כי זה מקנה מעמד גבוה. אלה שהם בעלי גוון עור כהה יותר, סימן שהם עובדים בעבודה קשה, בשמש וכן הלאה, ולכן הם ממעמד לא גבוה. נהוג בעיקר, כן, אצל אנשים, או רק אצל אנשים, לצבוע את הפנים באיפור, בגוון לבן. עזבנו את מקסוס, בדרך לרובה. כן, רגע לפני שנגיע לרובה, אז זאת המיפה 9 שכבר פגשנו. מכונית שהיבואן של מקסוס אומר שהוא מת להביא אותה לישראל, אבל המחיר מטורף, אז הוא לא מביא אותה לישראל. אז ככה היא נראית, מובילת הנוסעים הזאת של מקסוס, מיפה 9. וכמובן השטיחים עם עיצוב המעוינים, הקפיטונאז' הידוע, גם זה חלק מהעיצוב הסיני שהם מתים עליו. אז בואו נראה מה מציעים לנו כאן ברובה. לא רובר, אלא רובה, או רובה. D5, דגם שיכול לעבוד אצלנו בסדר, מבחינת הגודל, מבחינת העיצוב, SUV, מסילות על הגג. גם כאן אני לא מאמין שיש איזו טכנולוגיה פורצת דרך, אלא עיצוב עם סטייל נחמד, הייטקי שכזה.
משפיען. כן, גם פה מחכים לאיזושהי הודעה או משהו, או שסתם לכם. מקס 8. ממשיכים. זאת המכונית שהם רצו שנראה, עם טווח של 1,300 קילומטר. ה-D5 XDMH של רובה, זאת לא ספינת דגל מבחינת המידות שלה, למרות שהיא די גדולה, אבל הטווח זה הדבר שמדברים בו גם כאן בסין יותר מכל דבר אחר, על טווחים. לי מוטורס דרך אגב היא המכונית הכי נמכרת בסין עם הטווחים הארוכים, לא נמכרת בסין באופן מוחלט, הכי נמכרת באופן מוחלט, אבל עם הטווחים הארוכים זו מכוניות של לי מוטורס. אבל הנה, גם כאן קוראים עליהם תיגר. MG מציינים 100. ויש גם דגל שחמט. זה מעניין, בוא נראה. אז הכוכבת הבלתי מעוררת של MG היא הסייברסטר, שאותה פגשנו אומנם בתערוכת המכוניות של מינכן. והנה פה הזדמנות להציץ פעם נוספת לסייברסטר, שלפי דברי לובינסקי תגיע לישראל. מחיר תנחשו, אבל היא נראית מגניבה מאוד מאוד. MG סייברסטר. היא לא חייבת לבוא רק באדום, כמו שאתם רואים. יש אותה גם בצבעים אחרים, אז אולי הטעם שלכם יהיה יותר במקום הזה. לא פחות יפה. צפוף כאן מאוד, אז ננסה לנווט ככה בין כל האנשים להגיע ולראות את הקונספט של MG. כן, הדגם הזה עוצב על ידי סדנת העיצוב של MG בלונדון כדי לציין את שנת המאה של MG. אז רעיונות ומעוף יש להם. את ה-MG4 אנחנו מכירים היטב, אבל הדבר הזה, וואו, כמובן בצבע הירוק הבריטי, עם דוגמן בריטי שעומד כאן, ה-MG7. מאוד מרשימה, מאוד מרשימה. כולל הזנב המיוחד הזה של ה-MG7, שמסגירה את זה שאנחנו לא במכונית חשמלית. זה אולי לגנוב הצצה פנימה אם נוכל בכלל לעשות את זה. באמצעות הזום של המצלמה. לא יודע כמה אפשר לראות, אבל
חיצונית היא מאוד מרשימה. חישוקי 19 אינץ', חרטום ספורטיבי, אגרסיבי, גריל קדמי חזק מאוד, נוכחות מאוד יפה, ואני פשוט אוהב את הצבע הזה. זה הצבע הבריטי הירוק של עולמות המרוצים. יפה לכם, MG. אנחנו ממשיכים בשיטוט שלנו כאן בין האולמות בתערוכת בייג'ין 2024, ואת המותג אורה אנחנו מכירים. האורה 03 הייתה פעם פאנקי קאט, ועכשיו היא 03. הנה כאן בגרסת הפיסטוק הנחמדה הזאת. ככל שמסתכלים עליה יותר, היא מוצאת חן יותר ויותר, באמת שהיא חמודה. וכל העיצובים הפנימיים האלה בירוק ובקפוצ'ינו, באמת נחמד. כן, החברה הזאת, Great Wall Motors, היא יוצגת בישראל עם שני מותגים, אורה שאנחנו מכירים, האחרונה הגיעה האורה 07, והמותג השני הוא כמובן Way, שמציג את ה-SUV הגדולים שלו, ואחת המכוניות המעניינות בתערוכה הזאת היא המכונית החשמלית החדשה של Way. הנה אפשר לראות אותה כאן. כמיטב התרבות הסינית, אין מה לעשות, צריך לדחוף ולהידחף, הכל כדי להשיג פה איזה משהו קטן. אז הצצה קטנה פנימה. אולי מכאן אפשר קצת יותר, כי גם הנוסעים מאחור נהנים ממסך וצפייה בסרט בזמן שהם נוסעים במכונית, כרגע בתצורת 6 מושבים. היי 4 זה הדגם הזה של Way, אבל הוא לא היחיד שמושך כאן תשומת לב. Great Wall Motors מביאה לפה גם את הדבר הגדול הבא, שנקרא Way 07. מישהו חשב על SUV משפחתי גדול, אז ה-07 היא המכונית הזאת עם מדרגות הצד שלה. צביעה יפה יש לה המכונית הזו. וה-Hi 4T זאת המכונית הזאת, גם היא של Way. ננסה קצת להתרחק, יש פה הרבה מאוד אנשים כדי שתוכלו לראות את המכונית. חישוקים מאוד מאוד מעניינים. Hi 4T זה הדגם. ועכשיו נפתחה גם האפשרות לראות את ה-Way 07. מה אתם אומרים עליה? לא סגור לגבי הצבע של המושבים בפנים, כל התאורה שהביאו שם כדי לצלם משפיעה על הצביעה הזאת. היא לא מסעירה מבחינת העיצוב, כן סליקית, כן מודרנית, אבל זה משהו שנאמר על מאות מכוניות אחרות. לא משהו מדהים בעיצוב או בנוכחות, אז אולי דווקא בחוויית הנסיעה זה ייראה אחרת. anyway, אנחנו ממשיכים הלאה.
מבקשים את הדבר ההרפתקני הזה. בחובבי השטח עם מותג שנקרא הבל, שמאוד הבל שלא מביאים אותו. זה מותג של גרייט וול, מותג של גרייט וול, וזה ההבל H9, מותג שאפילו משתתף ברלי דקר. מחפש עוד משהו של הבל. והנה יש להם לא רק טנדרים ופיקאפים, יש גם את ה-H6, הבל H6. עבודה קשה הם עושים החבר'ה האלה, כל המשפיענים הסינים. שאתה במדינה של 1.5 מיליארד בני אדם, עם מחירות של כמעט 30 מיליון מכוניות מדי שנה, אז יש להם באמת השפעה די גדולה על מה שקורה. לא סוד שאני מת על מכוניות צהובות, ואם זה פיקאפ אז יותר. תראו את ההבל i4T פיקאפ, שנורקל מאוד יפה יש לו לדבר הזה, כל העיצוב הפנימי בצהוב ושחור. 60. איזה פיקאפ, איזה פיקאפ. פרימיום מארץ הפרימיום. לאן הם לקחו את הדבר הזה? לאן הם לקחו את הדבר הזה? וואו. זול זה לא יהיה, כולל מושבים חשמליים מאחורה. זול זה לא יהיה, אבל עדיין חבל, חבל שזה לא מגיע אלינו. ואם כבר צהוב, אז השילוב המושלם בא יחד עם כחול. אז זה פחות פרימיומי, יותר קשוח, עם הקשת הזאת. נמנעה כאן התנגשות, אבל הכל בסדר. כן, קצת פחות פרימיומי, אבל עדיין מהודר ונחמד. הדגם הזה. יש עוד דגם אחד שרציתי שתראו. זה דגם הרפתקני מטורף עם כל הציוד עליו וכל האבזור והזיווד, אבל יש את זה בגרסה כזאת היסטרית, פשוט היסטרית, עד למעלה. וואו, וואו. עם המטבח הצמוד וכל השאר. ככה יוצאים לשטח, מעניין כמה עולה המתקון מספריים הזה שמרים את החדר שינה לגובה, וקילות היתושים ועוד ועוד דברים מגניבים שיש כאן. בפנים אותה מכונית שפגשנו קודם, קצת יותר קשוחה עם הידית הזאת, הם קוראים לזה פאוור, אולי משחק מילים עם פאוור, אבל יש כאן את הידית הקשוחה הזאת, את השעון במרכז בין הפתחי מיזוג. גרסת פאוור, שאני בכלל לא סגור על זה אם זאת לא סדנה סינית שלוקחת את המכוניות של הבל ועושה מהם ממש לא חבל. אין מה לעשות, אי אפשר להתחמק מהמשחק מילים עם הדבר הזה, אבל הבל וגרייט וול כאן ביחד. נמשיך הלאה. בכניסה לאולם של אולם E1 מוצאים כאן את זיקר עם גם הדברים מאוד מעניינים. כמו שאפשר להתרשם, די עמוס כאן. הנה ה-007 המדוברת שאולי תגיע גם אלינו ואולי לא, אבל מהמכונית הספורטיבית
מה שמושך את תשומת הלב זאת הכפילה של הטויוטה פרביה של כפיר, יפה מאוד. אצלנו נמכרת ה-001, אבל כאן בבייג'ין 2024 כבר מציגים את ה-All New 001, ואפשר לראות על הגג שלה בעיקר את השינוי עם מצלמת הלידר והחזית החדשה של המכונית הזו. אז זה נראה כבר משהו כמו הגרסה הסדרתית של הזיקר מיקס. אמנם זה נראה כמו איזה מכונית קונספט, אבל ממש לא, זו הגרסה הסדרתית של המיקס, כמו שזה נראה מכאן. וגם היא מקבלת על הגג את המצלמה, מצלמת הלידר, את הסורק של הלידר. אפשר להציץ אולי פנימה, אבל אפשר לראות גם מכאן מהזווית הזו שמדובר בסלון מפואר מאוד, שלכל אחד מהנוסעים יש שם את הקורסה משלו, והקהל כאן פשוט עצום, כל כך הרבה אנשים הגיעו כדי לראות את התערוכה הזאת. נמשיך. עוד יצרן סיני שאנחנו לא מכירים, אבל מה זה הדבר הזה? לורינסר, שמביא כמובן גם את ה-MPV שלו, אבל הרכב הקרבי הזה של לורינסר נראה מטורף לגמרי, וזה הדוכן תצוגה של לורינסר. גם למבורגיני מגיעה לכאן, איך לא, היא לא תפספס את השוק הסיני ותשרוף את העיניים עם הכתום המטורף הזה, ולא רק. גרסת הספיישל אדישן, ה-SE, האורוס SE, כאן בכתום. מדהים. מי שחשב פעם על רולס רויס בצבע סגול, אז הגרסה הסינית של ה-Ghost Extended מחכה לו כאן בבייג'ין. שטח התצוגה של רולס רויס הבריטית. יש פה גם את בנטלי ועוד נציגויות אירופאיות אחרות, כמו שראינו, אבל אין ספק שהצבע הזה שורף את העיניים. וקבלו גם את הפנטום האדירה, וגם היא כמובן בגרסת האקסטנדד, כי כאן בסין כל דבר צריך להיות אקסטנדד, ומאחוריה בצביעה הדוגבנית המיוחדת הזו של האפרסק והאפור, היא לא אחרת מאשר הספקטר. דוכן צבעוני מאוד של רולס רויס. מזדה מגיעה לסין וחושפת כאן את ה-EZ6. אולי המחליפה של המזדה 6 הקיימת. יוצרת כאן עניין, תראו את העיצוב של המכונית הזאת, כמו שפת הקודו המוכרת, עם העיצוב החלק והענקי של מזדה, והצבע האדום המוכר. כן, רכב צריך שיהיה נקי. החזית הזאת אומרת הכל, מכונית חשמלית. החשמלית של מזדה EZ6. הגרסה הסינית של ה-EZ6, לא בטוח שזאת תהיה הגרסה שתגיע גם למדינות אחרות בעולם. אני לא חושב שזה יהיה שונה במיוחד, אבל ככה היא נראית. וזאת הפרשנות החשמלית של עיצוב הקודו של מזדה. בעיניי מעניינת.
הגענו לצ'רי, וכאן מכינים כמה מכוניות לחשיפה במהלך היום הזה. אז נמתין בסבלנות עד שהם יחשפו את המכוניות ונחזור לכאן בהמשך. הגענו לשטח התצוגה של איון. איון זה מותג של GAC, וגם הם כמו אחרים מתרכזים עכשיו בהרבה דגמי SUV. אז זהו האיון LX וזהו האיון יונגר, גרסת הקרוס אובר לצעירים, וכמו שאפשר לראות, כן, יש כמה חבר'ה צעירים שנמצאים בפנים. איון מכונית חשמלית GAC שהגיע לארץ עם ה-G3 עם מחשבות טובות להתפתח ולהביא גם מכוניות נוספות, ואולי גם מהמותג הזה של איון, אבל בסופו של דבר זה לא ממש הצליח. אנחנו ממשיכים לטייל כאן בעמדה של איון. זה לא קשור. איון V, וכמו שאפשר לראות, גם היא מצוידת במצלמות ליידר. SUV קטגוריה C, או אולי B+, כאמצע, משהו כזה שיותר דומה ליונדאי קונה במידות שלו. ולצידה סדן, וכמו שאתם רואים, די עצובה בגלמודה, לא כל כך מתעניינים פה בסדנים. זאת ה-V+, אם ראינו את גרסת הצעירים, אז זאת ה-V+, והצבעים מדהימים. צבע סגול מיוחד. הנשמה של כל תערוכה רצינית היא כמובן דגמי קונספט. אז הם מביאים לכאן איזשהו קונספט מעניין, ככה זה נראה. לא, זה לא קונספט, זה ה-Y+. במשפחת דגמי Y זה הפלוס, למרות שהוא נראה בהתחלה פה איזה דגם קונספט, אבל לא. וגם כאן, כמו שהסינים אוהבים, על החלון הקדמי כל מיני מדבקות. אז חישוקים כאלה, אני לא בטוח שזה יעבוד להם. אבל כמה גרסאות ל-Ion Y. זאת הפלוס, Ion Y פלוס. המשקאות לצעירים, מי שרוצה את המשקה שלו עם שורש, זה נראה כמו זה לטעה, אבל לא, זה שורש של ג'ינסנג או משהו. נעזוב את איון ונלך הלאה. וכמובן שליד איון GAC, ותראו את הדבר הזה שלא ברור אם אי פעם זה יתגלגל לכבישים, אבל אצל הסינים אתם לא יכולים לדעת כלום. רכב קונספט הזוי לגמרי שמציגים כאן ב-GAC. בא להם קצת על מיני ואנים וואנים. כן, הם הולכים על הכיוון הזה ב-GAC. וגם הם מציגים כאן את הוואן החדש שלהם. עברנו לאולם אחר, ובאולם הזה פוגשים קודם כל את דונגפנג מוטור, אחת החברות הגדולות ביותר בסין, שזה בעצם משפט שכולם אומרים, אנחנו הגדולים ביותר, אנחנו החזקים ביותר, אנחנו היפים ביותר, אנחנו המשוכללים ביותר ועוד ועוד. אבל דווקא מאחורי ההצהרה הזאת של דונגפנג יש כיסוי, ותראו
מה זה הדבר המטורף הזה? אני לא יודע אם הוא באמת נקרא דגם יוניברס, אבל ה-EN 2024 שמסתובב לנו כאן מול העיניים, דגם קונספט היסטרי. שאפשר לעמוד ולהסתכל עליו כמו אקווריום עד שהוא יגמור את כל ההצגה שלו. פשוט יפהפה, וגם כל העיצוב של החלק התחתון בקרבון פייבר ומסיטי הרוח והקשתות של בתי הגלגלים, ותראו מה קורה שם בחצאית, הכל זז בתאורה דינמית. מחשבה פייפיה, עיצוב מטורף. כן, ואם בא לכם להזמין אחת, אז תסרקו את הקוד ותכירו את ה-EN 2024, ולידה דונפנג מציגים אולי התשובה שלהם לטסלה סייברטרק, אולי לא, אני לא יודע, אבל זה מה שמציגים. ותראו מה הולך על הדלת של התמיטן. הסצינים האלה מחורפנים, פשוט מחורפנים. המצלמה ראתה כאן דברים משוגעים, והעיניים ראו דברים עוד יותר משוגעים. הם באים לכאן מחופשים וצבעוניים, נותנים איזה פייט ליפנים. כן, הכל כאן מקופל, הכל ארוז, הכל יפה ומדויק. מי שירצה לקחת את האוטו הזה לשטח, או לצאת לטיול עם האוטובוס הזה, או המיניבוס הזה, או מה שזה לא יהיה, קפסולה כזאת לתחבורה ציבורית. מעניין. כן, אז רכב השטח העתידני הזה נראה כך. וגם מלפנים, אותה גרפיקה, אותה אנימציה מצחיקה של הרכב הזה בשטח. אבל אתם יודעים מה, עכשיו אנחנו מחייכים, ועכשיו אנחנו אומרים כן, כן, משוגעים, אבל תזכרו את הדברים המטורפים האלה, כי יש מצב שתוך כך וכך שנים הדברים המשוגעים האלה יגיעו גם אלינו. זה מה שקורה. טוב, זה מסוג הדברים שלא יגיעו אלינו, כמו שזה נראה, קלאסי לסין. שוב אנחנו עם רכבי ה-MVP המפוארים, מסכים מאחורה, תאורות משוגעות. תראו מה הולך כאן למעלה, מה הולך כאן למעלה. וואו. כל הצעצועים וכל המשחקים האלה, שלפעמים אנחנו מסתכלים עליהם בעין עקומה, אז צריך לזכור שאנחנו לא קובעים את הטעם של העולם. אנחנו זורמים ממה שהם משליכים עלינו. ונכון, סין מייצרת לעצמה משהו כמו 25-30 מיליון מכוניות מדי שנה, כשהעולם כולו מייצר משהו כמו 90 מיליון מכוניות מדי שנה. אז יש לנו עוד דרך לעשות כדי להבין את הראש שלהם ולהיכנס אל הראש שלהם. ודונפנג, כמו שאמרנו, זה יצרן גדול מאוד, חשוב מאוד, שוויה, שמיוצגת בישראל כבר על ידי הוויה פרי, ומדברים בוויה להביא עוד דברים. אני לא יודע אם זה מה שוויה יביאו, אם זה מה שצריך בישראל,
בטח לא עם העיצוב הזה, מכונית סדן, מפוארת מאוד, מפוארת מאוד, כן, אין מה להגיד. צצנו בה ממקום אחד, הנה כאן מקרוב, עם כל המסכים שלה. ישראלים יותר אוהבים את הדברים האלה. אז הנה אנחנו עם וויה. לא בטוח שגם הצבע הזה יעבוד כל כך, אבל לכו תדעו. וויה, נלך כאן למותג אחר שמציג רכבי שטח מעניינים מאוד. אייקר 23, ככה הם קוראים לג'יפון החמוד הזה. שאני בטוח שיש כאלה שעכשיו אומרים, וואו, הייתי רוצה אחד חמוד כזה בבית. יותר גדול מג'ימני, אם אתם שואלים אותי על הגודל, הרבה יותר גדול מג'ימני. אבל נראה ג'ימני. קצת דו-גלגלי, יש להם בעולמות האלה של אייקר. מישהו פה חשב על הסקטבורדר. אם מישהו רוצה להחליף את העיצוב של המכונית שלו, יש גם את האופציות האלה. כולל את האופנוע או אופניים, או מה שזה לא יהיה. כך יראה אולם מחירות בעתיד שאתה יכול לבחור את הג'אנטים שלך למכונית שלך. אז יש להם מכונית אחת, מכונית שטח. זה הצוות מחירות שלהם שעומד שם למסדר. נראה כמו איזה מסדר זיהוי. והבוקסוס, בוקסוס החמוד הזה. הנה עוד אחת. זאת ה-03T. היא כבר נראית הרבה יותר רצינית מבחינת המידות שלה. העיצוב מאמן, אין מה להגיד, פשוט מאמן. אני מניח שהימנית היא קונספט כלשהו, אבל לשם הם הולכים הסינים. והנה הקונספט המחורפן הזה נמצא פה. עתידני, חללי, אולי רכב ירח, אולי איזה צעצוע. כן, צעצוע. אתם יודעים למה צעצוע? כי זה מה שכתוב עליו. Born to play, אז אולי זה באמת צעצוע. נלך אל הדבר הבא. אולי נפגוש את פורד, ומה פורד הביאו לכאן. ועוד לפני זה עוד יצרן אחד שכנראה לא יגיע, כי אין לו יותר מדי מה לחדש. נקרא אולין. אולין, זה השם של החברה הזאת. מציעים כאן דגמי סדן קופה. אולין. נחמד היה לראות את וולין. וחזרנו אל דונפנג, לא כי שכחנו משהו מיוחד, אנחנו פשוט בדרך ועשינו חצי מהמכוניות של דונפנג. ראינו את וויה ואלה עוד מותגים של דונפנג. נאמי, נאמי 01, זאת המכונית הזאת, נאמי. אפשר להבין שמדובר במכונית צעירה מאוד בעיצוב שלה ובצבעים שלה, עם הכנפון האחורי הזה והזנב הנחמד הזה של נאמי. והנה נאמי סטייל,
קטנה יותר, שיכולה כבר להתחרות בדגמים כמו סמארט, זיקר X וכן הלאה. יותר סמארט אני חושב. זאת הנאמי. יש את ה-L7 הגדולה של דונגפנג, שזה SUV קופה כזה. וכמובן טכנולוגיית הסוללות בכל מקום. הם לא מפסיקים לפתח עוד ועוד טכנולוגיות, מנועים, סוללות, כל דבר שיעריך את הטווח. יקטין את המשקל, יזרז את הטעינה. קיצור, הם לא נחים הסינים האלה. ממשיכים. בואו נראה מה הונדה הביאו לכאן לבייג'ינג. ENP2, כמובן החשמלית החדשה של הונדה, ENP2. הנה עוד אחד שטורק כמו כפיר. זה כפיר הסיני. וזאת ההונדה EN2 בעיצוב הפנימי שלה. סוף כל סוף מישהו בהונדה התעורר, ככה זה מרגיש כאן. לא יודע אם המכונית הזאת אי פעם תנוע בכבישי ארץ הקודש, אבל מישהו בהונדה התעורר, וטוב שכך. גם העיצוב החיצוני, גם הפנימי, מראה כאן שה-NP2 הושקעה במחשבה. נחמד. מה עוד בהונדה? הנה ה-P7 SUV חדש, כבר נכנס כמעט בכל מקום, מצלמות במקום מראות צד. גברת הונדה בפנים מתפעלת את המכונית עם מסך אנכי מרובע יפה מאוד ולא מלבני. מתחת יש עוד מסך שמחובר עליו של מערכת המיזוג, אפשר לראות את זה כאן עד כמה שאפשר לראות ככה. נראה יפה. לפחות שאתה חושב על הונדה, אז הנה האור נדלק. לפחות שאתה חושב על הונדה וכמה הם היו תקועים במקום ומדשדשים. אם אתה רוצה למכור מכוניות ביפן, אז אולי השמרנות היפנית תלך איתך, אבל אם אתה רוצה להגיע לסין ולמקומות אחרים, אתה חייב להתחדש, אתה חייב להציג דברים מגניבים. שוב אנחנו פה עם ה-ENP2 שראינו קודם. זה כבר משהו יותר מעניין, כי זה כבר דגם ה-GT החשמלי שלהם. ואם אתם חושבים שהתאורה זורמת ככה רק כי מדובר בצמצם של המצלמה, אז לא, גם במציאות התאורה זורמת ככה, גם בצדדים וגם לאורך כל מכסה המנוע, לרוחב כל מכסה המנוע. לא מדובר בדגם קונספט, מדובר במכונית שאולי תחליף את הטייפ R בעתיד ותהיה חשמלית. אז הנה הונדה נכנסים אל ה-GT. Excuse me, הוא לא מעניין אותו.
הוא קיבל משימה לנקות, אז הוא ינקה. שיהיה. תראו את זה. ויש פה סטיק למשחקים, אז כנראה שאפשר גם לשחק פה. על המסך שבצד ימין, המצלמה מוצגת כאן על הדלת, אבל את זה כבר ראינו בהונדה E הקטנה שהוצגה באירופה. אבל אין ספק שכאן מדובר במשהו אחר לגמרי. כנראה שיהיה מאוד זול העניין הזה, אבל בסדר. אם בהישג ידכם, אז בבקשה. ניפרד מה-GT אל הגרסה הרגילה, לא ה-GT, אלא EN הסדרתית. כן, בן אדם שיסע במכונית כזאת יכול לקבל חוויה מעניינת. נכון, כאן זה לא עם המסך הגדול, אלא רק מסך קטן יותר, אבל עדיין אפשר לראות שהם עלו רמה בעיצוב, בהגה, בכפתורים. זה אותו אחד מקודם, הוא חוזר ומנקה פה את כל המכוניות. יש כאן אנשים מאחורה, לא נציק להם. מאוד מעניין. אם אתם חובבי הונדה, זה לא נגמר שם. הנה ה-SUV הגדול שהונדה שולחים לכאן, שגם הוא ה-S7 נראה יוצא מן הכלל, פשוט יוצא מן הכלל. תראו את התאורה הזאת על הדלת. וואו. כן, זאת המצלמה, מצלמת הצד. זה המצב כאן מאחור. קדימה הונדה, קדימה הונדה. ואחת בצבע לאמיצים, לא יודע אם הפרסק הזה היה עובר, אבל זה באמת צבע לאמיצים. אבל אתם יודעים מה? גם זה סימן נוסף לתעוזה, ליציאה מהמשבצת, לצאת מהקופסה כמו שצריך, גם עם צבעים מעניינים ולא רק עם עיצוב מעניין, כי כל צבע כזה הופך את המכונית למשהו אחר. אין ספק שליפנים יש נוכחות מאוד מעניינת בתערוכה הזו בבייג'ין, וכשמדברים על תעשיית הרכב היפנית, אז ממש בחזית נמצאת לקסוס שמציגה כאן את ה-1000ZC, דגם מהמם, פשוט מהמם ביופי שלו. אני לא חושב שמדובר בדגם סדרתי, בוודאי שכל התאורות האלה בפנים זורמות שם בגוונים שונים. שימו לב מה קורה על הדלת למעלה, זה פשוט מטורף. מצלמות במקום מראות, אבל זה משהו שאנחנו מכירים כבר. עיצוב סופר מחשמל למכונית הזאת. פשוט מדהימה. כל הרצפה בקרבון פייבר, שטוחה לגמרי. קרבון פייבר מסוכסך שכזה עם פתיתי קרבון פייבר. חלונות מופעלים בטאץ' או בפקודות קוליות בלחיצת אצבע. מסכים, הגה, אני מניח שאולי מתקפל פנימה. והתאורות בדלתות, תראו את הדבר הזה. מדהים. זה לקחת את זה צעד אחד קדימה. וליד הדגם הנפלא הזה מכונית מאוד מסקרנת של טויוטה ממשפחת BZ, אבל הפעם זה לא ה-BZ 4X אלא ה-BZ 3X שמוצגת כאן, או 3C כמו שהיא נקראת כאן בסין.
BZ3C. No more boring cars עד הסוף עם המכונית הזאת והעיצוב המטורף הזה של טויוטה BZ3C BEV, בטרי EV, מכונית על סוללות. והצבע והעיצוב והגימור הפנימי פשוט אפשר להסיר את העיניים מהדבר הזה. יפהפה, פשוט יפהפה. ולידה עוד אחות חדשה שנקראת ה-3X. אם זו הייתה BZ3C אז זאת כבר טויוטה 3X קרוס אובר, וגם כאן הוא מגיע עם ריפודי אור וכל השאר. זה לא יגיע לישראל, מה שלא יקרה מבחינת הריפודים וכל העניינים האלה, מאחר שה-BZ3X אחותה של ה-BZ4X מן הסתם תהיה גם עם ריפודים פשוטים יותר אם וכאשר היא תגיע לישראל. אבל היא נראית חמודה מאוד, אלגנטית מאוד, כמאמר הפסוק של הרב אקיר, טויוטה, no more boring cars. נלך הלאה. וזאת Satisfied Space Concept, כך היא נקראת. גם היא מכונית חשמלית, BZ. זה גם קונספט, אפשר לפתוח אותו. תרגיל בעיצוב. מאוד יפה. חרטום מונמך, להבדיל מהמכונית מה-BZ3. גם מדובר במכונית ספורט. אולי זה בעצם הגלגול החדש של הסופרה. מי יודע לאן הם מתכננים לקחת את זה. בעצם הם יודעים לאן הם מתכננים לקחת את זה, אנחנו רק נצטרך לנחש. רובוטקסי לפי החזון של טויוטה, של קינשיקי, אז גם הרובוטקסי של טויוטה. אחרי הרובוטקסי לגרסת הסדן קופה של ה-BZ3, טויוטה קראון שלא תגיע אלינו לצערי, או אולי לא לצערי, אבל זאת גרסת הסדן קופה של ה-BZ3. גזו רייסינג באו לכאן גם כן עם מכונית הספורט, וכמובן שמדובר ביאריס GR המוכרת. והזווית הזאת של הסדן קופה של טויוטה. עוד מיניוון שהם מביאים לכאן, כמובן היברידי, מיניוון פרקטי מאוד, אבל אם כבר כל הפינוקים מועמסים עליו, כמו מושבים חשמליים וכל השאר. טויוטה ולקסוס כאן בתערוכה בבייג'ין. אמריקה, מה תגידו על המכוניות האלה של ביואיק שהפסיקו להגיע לישראל בגלל ענייני תקינה ועוד ועוד, אבל כאן בסין הן מאוד נחשבות ומאוד אהובות, בעיקר כי הסינים אוהבים מכוניות אמריקאיות. תראו איזו קורסה, משהו מדהים עם המסעד יד וכל הדברים האחרים שיש שם. GL8, וכדי שלא ישעמם בעיניים אז גם קצת בסגול. GL8 Century
מסך גדול וכאור. ה-GL8 ועוד MPV מפואר. תראו את המושב הזה, וואו. כן, הביורק אבניר חלום של כל מי שאוהב דגמי MPV שכאלה. אז ביורק אבניר בגרסה הסינית עם הרבה נוצץ בחזית, בלינג בלינג. וכאן על במה נפרדת עוד גרסה של האבניר. מדהימה. טוב, אולי ביורק יחזרו בישראל, מי יודע, אולי זה עוד יקרה, צריך להאמין. פורד בחרו להביא לכאן כמה פתרונות חשמליים של רכבי חלוקה, גם, לא רק זה, שיתוף JMC, אני מניח שזה יצרן סיני שמייצר את המכוניות של פורד בסין, ולא רק חלוקה אלא גם קמפרים מגניבים לטיולים. תראו את זה, וואו. ומהצד השני זה עוד יותר וואו, איזה קמפר מגניב. קורסאות מפנקות כמו שהסינים אוהבים, רכב מנהלים, אבל גם זה לא אמיתי, זה לא אמיתי. ולצידו משהו קצת יותר קרבי לחובבי טיולי השטח, כולל עץ שהובא לכאן במיוחד. זה לא של פורד, זה של יצרן סיני. אולי זה כן של פורד, אבל תחת איזה מותג אחר. יונליאנג 4x4. דגם הפיקאפ כמובן, ופיקאפ עם כל מיני התאמות שם גם לטיולים וקמפינג עם מדורה לא אמיתית, אבל מה פה אמיתי? עוד נלך ונראה את המוסטנג, כי אולי גם הסינים אוהבים מוסטנגים, והתשובה היא כן. רמזור של מרוצים, היא עושה את הדארק הורס של מוסטנג. זה השוק הסיני. הייתם מאמינים שיש עדיין מונדר? אז כן, יש עדיין מונדר. גם האדג' האהוב בישראל שהגיע מקנדה, זה הגרסה הסינית, היברידית, 4x4. וכמובן גם ברונקו שמכניע כל סלע. גרסת אברגליידס לברונקו, זה נחמד. ואיך אפשר תערוכה בסין בלי BYD? הלו BYD, מה מחפש שם למטה?
הסיני הזה. אוקיי, אז BYD ממשיכים את ההפגזה שלהם. לא כל המכוניות מיועדות לאירופה, אנחנו מחכים עדיין ל-CLU שתגיע. יש כמה SUV קטנים וחמודים. פיתוחים כאלה ואחרים של הדולפין, של הסיל, אבל יש כאן משהו אחר לגמרי של BYD. הנה הוא, הדבר הזה. לא זה שמנקה, אלא האובייקט המנוקה. BYD L. שני הפנסים האלה למעלה הושאלו מה-911. הכנפון הזה הושאל גם הוא מאחת המכוניות של פורשה. ייתכן שמהפנמרה שיש לה כזה כנפון. העיצוב הכללי מאוד מזכיר את הפורשה פנמרה. משאבים ספורטיביים. האם זאת ה-BYD שהייתם רוצים לנהוג בה? שאלה. אתם טענו. יש כאן כל מיני יצורים מוזרים. רוצים דוגמה? מיד תקבלו. כן, לא זה, אלא דווקא זה. עם הזקן הנחמד הזה. הלו. הלו, שישי. היי. ניהאו. ניהאו. חמוד. לא הייתי הולך על תחפושת כזאת. אתם מכירים את יום הרווקים הסיני? אז התערוכה הזאת נראית לי יותר כמו יום המשפיעים הסיני, כי הגיעו לכאן מאות, ומה זה מאות בסין? זה כלום. זה אפילו לא רסיס קטן של מים, לא טיפה. מאות, אולי אלפים של משפיענים שהגיעו ביום הזה, וכולם מצלמים וכולם מעלים. סדרת האושן, תראו את ה-BYD אושן. וואו. איזו חזית מעניינת יש למכונית הזאת. איזו כנף אחורית מעניינת שמזכירה לי את המיני קופר GP בחלק העליון, אבל החלק התחתון זה כבר סיפור אחר לגמרי. קצת מוגזם לטעמי, אבל יש כאלה שמתים על זה, ומי יודע, אולי האושן M הזאת תגיע אלינו דרך האוקיינוס פעם. מה עוד ב-BYD? יש גם את הצעצוע הקטן הזה והחמוד. כן, גם רכב עירוני, לא רק רכבי ספורט ורכבים משפחתיים, אלא גם רכבים עירוניים קטנים, חמודים, זולים יחסית, צעירים ומגניבים, למה לא? זה מה שצריך כאן. אז זה היה BYD, ומ-BYD על כל הדגמים שלה אנחנו נעבור לקיה, שמציגה פה את ה-EV5 שראינו אותו בגרמניה. עכשיו כבר אפשר להציץ פנימה בצורה יותר מסודרת. קיה EV5. Nice to meet you.
תראו את החיבור הזה, גם אז זה הרשים אותי, החיבור הזה בין בין המושב של הנוסע ליד הנהג לבין המושב של הנהג, כל הכיסוי הזה וכל החיבור הזה. מעניין. קיה EV5 שתגיע לישראל בוודאות. עוד אחת לידה שם בצבעים שונים עם חישוקי גלגלים. מעניינים מאוד. מה עוד בקיה? EV5 ו-EV5 וזאת הקיה סונט. דגם שאני מניח שלא יגיע אלינו גם כן, לשוק הסיני, קיה סונט. אבל הקוריאנים עובדים ומפתחים דגם קטן, קטגוריה B קרוס אובר. אבל הקוריאנים עובדים ומפתחים את המכוניות שלהם לכל שוק אפשרי. הנה מכונית בצבע שאנחנו אוהבים, Level 4 Autonomous Driving. אוקיי, לחובבי המכוניות האוטונומיות. כל המצלמות, כל הלידרים, כל החיישנים, הכל כדי לתת למכונית הזאת רמה 4 של נהיגה אוטונומית. מה שלא הייתם רוצים לתת למכונית הזאת, ויפה שכתוב שם no step. לא יודע, היה סינית ולא מבין מה המותג הזה, מי שקורא סינית. בכל מקרה זה נראה מאוד מעניין. נלך ונראה מה עוד הם מציגים חוץ מאשר את הדו-מושבית המשוגעת הזאת. אז הנה, עוד SUV גדול. אני מניח שכאן מדובר ב7 מקומות לפחות על הגודל הזה. כמו שיש את ה8 הגדול, יש את ה5 של המותג הזה שאני לא יודע מה הוא, שדווקא נראה נחמד. מאוד מעניין מה שקורה שם, מאוד מעניין. וזה מסתיים עם הקונספט הנחמד הזה. מי עוד עושה אנטנות כאלה? יאללה. וזה מסתיים בקונספט הנחמד הזה, שהוא הקטן, אבל יש לו כאן כל מיני רעיונות מגניבים שאולי בעתיד יועתקו ויגזרו ויושלחו על דגמים סדרתיים של היצרן הזה, שאף אחד לא יודע איך קוראים לו. ותראו מה קוראים מלפנים. גם כאן אנימציה, אנימציה, אנימציה. זה העניין החדש כאן בתערוכה בסין. זה היה קשוח, חם ומעיק פה בדיוק בימים שבישראל הכי חם והכי מעיק, אז לא נתלונן על העניין הזה, כי אנחנו בכל זאת כאן בבייג'ינג. בערב מתחיל להיות עכשיו טיפונת יותר נחמד, אז אפשר לסבול את מזג האוויר הזה.
יש עוד הרבה מכוניות שרציתי לראות ולא הספקתי, אני מודה עם יד על הלב את שיומי, ראינו אותה על הכביש אבל רציתי לראות אותה מקרוב ולהראות לכם, לא הספקתי את הסמארט נאמבר 5 ונאמבר 5 וסמארט נאמבר 3 שבדרך לישראל, שתי המכוניות האלה תגענה לישראל כבר השנה, אז תוכלו לראות אותם בעולמות של סמארט בארץ. רציתי, לא הספקתי כי פה ושם ועוד מכונית ועוד תצוגה, אבל אני מקווה שכל מה שהספקתי לצלם ולהביא לכם בהחלט נותן לכם את התחושה עד כמה הטכנולוגיה הסינית, השוק הסיני דוחף חזק מאוד, עד כמה יצרנים אחרים נמצאים פה ונוכחים פה ועובדים. ראיתי גם כמה פרצופים ישראלים שהסתובבו פה דרך אגב, מחפשים עוד מותגים, עוד מכוניות, עוד גמים, מחפשים אותם כדי להביא אותם ארצה. מעניין מה הם יצליחו להביא בשנים הבאות או בשנה הבאה, כי יש פה המון המון המון. זהו, אז מבייג'ינג שתהיה לכם צפייה נעימה וניפגש בקליפ הבא. ביי ביי.